שלום, הפרשה שלנו פותחת בפסוק ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו ואת עם ישראל הרבה מאוד חוקים ומשפטים שאמורים לחיות לפיהם. לכאורה היינו מצפים שחוקים שהקדוש ברוך הוא בעצמו נותן לנו אותם ולא נותן לנו לחשוב לבד עליהם, הם בוודאי יהיו חוקים שיעסקו רק בעניינים הרוחניים, כמו הדברים שקשורים לשבת, כשרות, קורבנות, הדברים שאלו למתן תורה, לא היינו באמת חושבים אליהם לבד. אבל כשאנו מתמודדים באותם המשפטים, אנחנו רואים שרוב הפרשה שלנו עוסקת בעצם בעניינים הלכאורה פשוטים, בין התנהלויות של בין בני אדם. ענייני נזיקים, זכויות עבדים, פיצויים לנזק, יחס לעניים, ללווים, איסור שוחד. ולכאורה השאלה היא, למה בעניינים הטבעיים אנחנו צריכים חוקים אלוקיים? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו, לא סומך עלינו שנדע להסתדר לבד? הרי לולא שהייתה תורה, אז שבת לא היינו מקיימים, אבל בתי משפט היינו מקיימים. הרי גם אומות העולם עושים את זה. יש להם בתי משפט וחוקים ודינים לגניבה ולרצח ולגזל ודיני ראיות וחוקרים ועדות ומה קביל ומה לא קביל. בקיצור, לכאורה, הקדוש ברוך הוא צריך לתת לנו להסתדר עם זה לבד, לסמוך עלינו, ואין בהכרח צורך בחוקים אלוקיים לתחומים האלו. כמובן, השאלה הזאת היא שאלה שמאוד רלוונטית להיום. האם אנחנו במדינת ישראל יכולים להסתפק במערכת משפט אנושית מתוקנת? בואו נשים בצד רגע את ההטייה הפוליטית הקיימת. בואו נגיד באמת אנשים שהם רק מתמסרים לצדק ולמוסר. האם לכאורה זה לא היה מספיק? או שבכל זאת אנחנו רוצים, אנחנו צריכים את בתי הדין שפוסקים על פי תורה? את התשובה אנחנו בעצם נחלק לשני חלקים שמשלימים אחד את השני. התשובה הראשונה בעצם עוסקת בשאלה מה ההבדל בין מוסר אנושי למוסר אלוקי. מה המשמעות, האם דין מסוים, מי שקובע אותו זה הרגש המוסרי של האדם, ואפילו האדם הישר ביותר, לבין אם הקדוש ברוך הוא בעצמו קובע את אותו הדין. הרב קוק באורות הקודש כותב שלושה הבדלים בשאלת ההבדל בין המוסר האנושי והאלוקי. שהמוסר האלוקי הוא יותר עמוק, כללי וחזק, ונסביר. דבר ראשון, אומר הרב קוק, המוסר האנושי הוא חלש בטבעו. הרי בסוף בסוף, הנורמה שעל פי הנקבע, נקבעים החוקים והדברים, זה על פי הרגש שיש לאותה חברה או לאותם שופטים בדור מסוים. והרי אנחנו יודעים שהרגש המוסרי של האדם, הרגש בכלל, הוא דבר שהוא מקבל השפעה. הוא יכול להיות מושפע מלחץ חברתי, מדעת ההמון, מנורמות שהתרגלו אליהם, ובטח מכל מיני תאוות שמראות היתרים שונים בכל מיני תחומים. אני אתן שתי דוגמאות מאוד בולטות. אנחנו רואים איך ב-100-150 שנה האחרונות היו בעולם המערבי, במדינות ה-so-called נאורות, היו ערכים מסוימים של צניעות, ואנחנו רואים איך שככל שעובר הזמן, הנורמות הולכות כל הזמן ומדרדרות, החוקים כל הזמן משתנים בהתאם, ומה שהיה עד לפני 20 שנה נחשב בגדר אסור בחוק ודבר לא מוסרי בעליל, הופך היום לדבר הכי נורמטיבי, לגיטימי, ערכי וכמובן מעוגן בחוק. וכמובן להפך, אנחנו ניקח את נושא למשל העבדות והאפליה הגזענית, עד לפני 100-150 שנה, היו אפליות משמעותיות בהרבה מאוד מדינות בעולם. ורק בדורות האחרונים, במאה השנה האחרונות, החלה התעוררות בעניין. כלומר, אנחנו רואים שהמוסר האנושי הוא בעצם חלש. אי אפשר באמת לסמוך עליו בצורה טוטלית, שהוא בכל רגע ורגע, בכל דור ודור, הוא מושלם, הוא מדויק, והוא לא מקבל שום השפעה של נורמה לא טובה או של תאוות כאלה ואחרות. לעומתו, המוסר האלוקי הוא נצחי ולא משתנה. החוקים בתורה לא משתנים. גם אם החברה יראה לה שהכל, לא יודע מה, שדברים מסוימים הם מאוד הגיוניים ונראים לגיטימיים, תבוא התורה ותגיד, לא, לא נכון. אבל אנחנו חושבים אחרת, נראה לנו אחרת, אנחנו מרגישים אחרת, נכון? זה בדיוק מה שטוב במוסר נצחי, אבסולוטי, שלא משתנה, לא מתכופף על פי רוח הזמן, וממילא הוא גם כל הזמן מחזיר כל פעם שאנחנו נסתה אנחנו החברה, וכולל אפילו השופטים. אם אנחנו טיפה נסתה מהאמת המוחלטת, אז חוקי התורה הבלתי משתנים מחזירים אותנו לדרך המוטב. אז זו תשובה ראשונה. המוסר האנושי, אי אפשר באמת לסמוך עליו, הוא משתנה, הוא חלש,
והמוסר האלוקי הוא חזק, נצחי, בלתי משתנה. ההבדל השני הוא שהמוסר האנושי הוא חלקי ולא כולל. כי כשאנחנו באים לדון אדם, אנחנו אף פעם לא מסוגלים להקיף את כל ההשפעות שנגזרות מפסק הדין. בין לו, בין למשפחתו, בין לחבריו, בין לילדים שלו, השפעות גלויות ונסתרות, כולל השפעות נפשיות, כאלה ואחרות, וכולל גם השפעות לעתיד, לילדיו או לדברים כאלה. למשל, אדם שגנב, מכניסים אותו למשל לכלא ומטילים עליו עונש כספי גדול. הרי באותו רגע בעצם גם הענשנו את אשתו, הענשנו את הורה והענשנו את ילדיו, והענשנו אולי אפילו את כל החברים שלו, את מקום העבודה שלו. יש פה משהו שצריך לקחת בחשבון את כל ההשפעות הנגלות והנסתרות. מה זה עושה לילדים? מה זה עושה לאישה? אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים אפילו להקיף את כל זה. יוצא שהמוסר האנושי, כמה שאנחנו לא ננסה לעשות דין, אנחנו גם אם נעשה טוב בבחינה מסוימת, זה יכול להיות גם משולב עם דברים רעים בהקשרים יותר רחבים. ואילו המוסר האלוקי, באותו מוסר אלוקי, הוא כבר לוקח בחשבון את כל ההשפעות כולם, את ההשפעות הגלויות ואת ההשפעות הנסתרות, את ההשפעות בהווה ואת ההשפעות בעתיד. לכן למשל, המהר"ל כותב, למה במידת החסד אדם יכול לדבוק בדרכי השם, ואילו במעלת המשפט אדם לא יכול לדבוק בדרכי השם. אומר המהר"ל הסיבה היא בגלל שבחסד, מה זה חסד? זה המקום שבו אדם נותן לאחר, הטוב שבאדם הולך ומתפשט. זה דבר שגם בן אדם יכול לעשות. אבל המשפט הוא מדויק. המשפט הוא בדיוק שורת הדין, מה צריך להיות שלוקח בחשבון את כל ההקשרים הרחבים, זה כבר בני אדם לא יכולים להגיע עד כדי כך. אומר המהר"ל כי הצדקה והחסד אפשר שיהיה גם כן בתחתונים, אבל שלא יהיו יוצאים מעיקב המשפט, אין זה רק אל השם יתברך. אמרנו עד כאן שתי הבדלים בין מוסר אנושי לאלוקי. המוסר האנושי הוא חלש, המוסר האנושי הוא חלקי. ועכשיו הנקודה השלישית הוא שהמוסר האנושי הוא רק מסדר את החיים ולא מעלה אותם. אם אדם למשל ייקח את ספר החוקים של מדינת ישראל, או של כל מדינה אחרת, והוא יקרא את הספר, גם אם הרבה דברים יראו לו שם מאוד הגיוניים, חוץ מידע שהוא צבר בקריאת הספר, לא יתחולל בו שום דבר משמעותי. אין בכוח למידת החוקים לפעול על נפש האדם ולתקן אותה. אז נגיד, זה מאוד הגיוני שיהיה אסור להזיק למישהו. בסדר, הגיוני, מסכים. זה עוד לא אומר שעכשיו אני יותר זהיר בלא לפגוע ברכוש של מישהו אחר. הספר עצמו לא יכול לפעול עליי. וגם לגבי הדינים עצמם, בפועל, כשבית משפט היום או קובע עונש לבן אדם, לרוב השיקולים זה לא האדם עצמו, אלא או להרחיק אותו מהחברה, או לפצות על הנזק שהוא גמר. אבל בעצם פסיקת ההלכה והעונש, אין תיקון ואין העלאה של הבן אדם עצמו שפגע או שחטא או שגנב או שגזל וכל הדברים האלה. לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על הדינים האלוקיים, אנחנו מדברים על דינים אקטיביים, דינים פועלים שמעלים ומתקנים, לא רק מסדרים את החיים או מחזירים אותם לאיזשהו שוויון, כן, ללא מורה מלכות, איש את רעהו חיים בלעו, כלומר, אם לא יהיה משפט, איכשהו שהחברה תסתדר אחד עם השני, לא, הדינים האלוקיים באים לבנות חברה יותר טובה, באים לבנות בני אדם יותר טובים. כשאדם לומד את חוקי התורה, בין אם הוא לומד פסוקים בתורה, בין אם הוא לומד את המסכתות שעוסקות בנזיקין, בעצם הלימוד הוא כבר נהיה אדם יותר טוב. כבר האישיות שלו הזדקחה, פיתחה רגישות יותר לזולת. כמו שמובא בספר ראשית חוכמה, שאדם שקורא פסוקים, הוא אומר את זה על כל הפסוקים. אדם שקורא פסוקים, התוכן של הפסוק מאיר בו בנפש. אז למשל, אדם שקורא פרשת משפטים, הוא לא רק יודע מה דיני התורה, אלא זה יותר חודר לתוכו. וכמובן, הגמרא המפורסמת בבבא קמא, אמר רב יהודה, הימן דבאי למהי וחסידה, מי שרוצה להיות חסיד, לקיים מילי דנזיקין, כן? יקיים או ילמד את מסכת נזיקין, רב אמר מילי דאבות, ואמרי להם מילי דברכות. כלומר, עצם הלימוד והקיום של ברכות או אבות, כן, אבות זה ודאי לימוד, וגם נזיקין, זה כבר הופך את האדם לחסיד. זה ביחס ללימוד החוקים. אבל הוא הדין גם בפסיקה, שבית דין משית איזשהו עונש על בן אדם, למשל פיצוי כספי, נזק, בושת, להשיב את הגזלה, אם זה כפל, אם זה 4 ו-5, יש פה בעצם תהליך של תיקון
וחזרה בתשובה של הבן אדם. זה סוג של כפרה. הדבר הזה מאוד בולט בדלת מיתות בדין, שכשהורגים כבר מישהו על פי תורה, זה לא כדי להרחיק אותו מהחברה כי הוא אדם לא טוב, אלא זה בא לתקן אותו, ולכן אדם צריך להתוודות לפני שהורגים אותו במיתת בדין, בגלל שהמיתה היא כפרה. כלומר, העונשים וכל מערכת המשפט היא לא באה רק לצמצם את הנזק שקרה במציאות, אלא היא באה להחזיר את המציאות למוטב. את בני האדם שנהגו לו כשורה, במזיד או לא במזיד, זה לא משנה, הזיק בלי כוונה, ביש בלי כוונה או עם כוונה, הדין עצמו הוא גם מתקן את נפש האדם. אם נסכם את שלוש הנקודות. דבר ראשון, אמרנו שביחס בין משפט אלוקי למשפט מוסרי, למשפט אנושי, קודם כל יש פה את ההבדלים בין המוסר האנושי והאלוקי, שהמוסר האנושי הוא חלש ולא חזק מספיק, הוא משתנה, הוא חלקי ולא מקיף את כל ההשלכות, והוא כמובן רק מתקן טכנית את הבעיה, והוא לא מתקן את הפגמים שבנפש. אז עד כאן דיברנו על עיקרון אחד. עכשיו, שאלה. מה יקרה אם בדין מסוים, הדין שבית משפט פוסקים, יהיה זהה לחלוטין למה שהתורה אומרת? אז בעצם זה לכאורה פתר לנו את הבעיות גם כן. במקרה הזה צריך להיות שזה בסדר. לעומת זאת אומר לנו רש"י בפרשה, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני גויים, ואפילו ידעת בדין אחד שהם דנים אותו כדיני ישראל, אל תביאו ברכאות שלהם. אפילו אם זה אותו דין בדיוק. אצלנו יש כפל, אצלהם יש כפל. אצלנו אדם שביה צריך לשלם כך וכך, גם אצלהם אדם שביה צריך לשלם כך וכך. בדיוק אותו דבר, אז מה ההבדל? שהמביא דיני ישראל לפני גויים, מחלל את השם, ומייקר שם עבודה זרה להחשיבה, שנאמר כי לא כצורנו צורם ואויבינו פלילים, כשאויבינו פלילים זהו עדות לעילוי עירתם. כאן אנחנו כבר מגיעים להבדל מאוד מהותי בין דיני התורה ותפקידם לבין דיני המשפט האנושי. עד אחר דיברנו רק על ההבדלים, נקרא לזה באיכות של הפסיקה. עכשיו בואו נדבר על המטרה. בתי המשפט האנושיים, התפקיד שלהם זה לתקן את החיים הטבעיים. זה לסדר את החיים הטבעיים, שיהיה פה אפשרות לנהל חיים, חיים נורמליים של בני אדם. זה מטרה חשובה. אבל בתי המשפט, בתי הדין על פי תורה, תפקידם זה לא לסדר את החיים. תפקידם זה הטבעיים, אלא לסדר את החיים בישראל, כדי שהשכינה תוכל לשרות בתוכם. כשחברה ישראלית חי על פי דיני תורה, היא בנויה בצורה כזאת שהשכינה יכולה לחול בתוך העם. אומר הר"ן בדרשות שלו, דבר בדרוש ה-11, הר"ן שואל, למה על פי תורה יש שני מערכות משפט? מצד אחד יש הסנהדרין, והדיינים והשופטים, מצד שני יש את המלך. ואנחנו יודעים שהמלך הוא גם סמכות משפטית, הוא יכול לשפוט ולתקן תקנות ולעשות חוקים. אומר הר"ן, כי יש פה שני תפקידים שונים. באמת המלך הוא רק מסדר את החיים, יש מיסים ויש חוקי תברואה וכנס על מי שעובר באדום, מי שמדבר בטלפון, זה באמת דברים טבעיים טכניים, כמו שאמרנו קודם, זה תפקידו של המלך. אבל כשהסנהדרין באים לשפוט משפט, הם לא עסוקים בלתקן את החיים, הם עסוקים בהשראת שכינה. בדיוק כמו שיש קורבנות ויש שבת, יש את מערכת המשפט. אומר הר"ן, ואני מבאר עוד זה ואומר שכמו שנתייחדה תורתנו מבין נימוסי אומות העולם במצוות וחוקים, שאין עניינם תיקון מדיני כלל, אבל הנמשך ממנו, כלומר מה יוצא מקיום המצוות בעם ישראל, הוא חול השפע האלוקי באומתנו והידבקו עמנו. בין שיראה עניינו לעינינו כענייני הקורבנות וכל הנעשה במקדש, ששם האדם ממש חש איך השראת השכינה נוצרת ומושפעת מהמעשים שלו, לבין שאר החוקים שלא נתגלה טעמה. כן משפטי התורה, כלומר כמו שבית המקדש והקורבנות עניינם השראת שכינה בעם ישראל, כך משפטי התורה, פרשת משפטים שלנו, עם כל החוקים הטבעיים, עבדים וכספים ופיצויים, עניינם זה לא סידור החיים הטבעיים. יש להם מבוא גדול ואומר סיבת חול העניין האלוקי באומתנו. ומכיוון שהסנהדרין עוסקים בעצם בהשראת שכינה ולא בתיקון החברה, זה הסיבה למה הם יושבים בבית המקדש.
כן, מפני זה היה ראש השופטים ומבחרם עומד במקום אשר נראה בו השפע האלוקי, והוא עניין עמוד אנשי כנסת גדולה בלשכת הגזית. ועוד אמרו חז"ל קודם שדן דין אמת נעשה שותף להשם במעשה בראשית, שכמו במעשה בראשית נראה השפע האלוקי בתחתונים, כך דיין ממשיך השפע ההוא. יוצא אם כן לפי הר"ן, שמערכת המשפט התורנית היא עסוקה בהשראת השכינה בישראל. ולכן אפילו אם הדין יהיה אותו דין, זה לא משנה. כי כל עוד המשפט יהיה משפט של גויים, גם יהודים, אבל הוא על פי חוקים של גויים, אין השראת שכינה במשפט הזה. גם אם מבחינת סידור החיים החברתיים זה בסדר. אין פה השראת שכינה. ואיפה שיש דיינים, איפה שיש דין תורה, אז יש השראת שכינה בישראל. הרב צבי יהודה אומר שבמדינת ישראל יש שני קידוש השם, שני חילול השם. שני קידוש השם זה עצם המדינה והצבא. שני גופים שממש בחוש מבטאים את השגחת השם על אומתו. אבל יש במקביל שני חילול השם. שני מנגנונים לאומיים שהם דווקא מסלקים שכינה ולא מוסיפים שכינה. וזה משרד המשפטים ומשרד החינוך. כל עוד משרד המשפטים, כל עוד מערכת המשפט בישראל, וזה מה שרש"י אומר לנו, כל עוד מערכת המשפט בישראל לא דנה על פי תורה, בכל התחומים, לא רק בגירושים וגיטין, או גיור או דברים כאלה, בכל ענייני הממונות, בביזנס, בהסכמים, בפיצויים, בנזיקים, בתאונות, בביטוח, כל עוד לא עוסקים בענייני תורה וחילול השם, משום שדיני התורה הם אלו שמביאים את חול השפע האלוקי, את קידוש השם באומה. ולכן אנחנו בכל יום מתפעלים שלוש תפילות ביום, אנחנו אומרים את השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה. זה לא רק כדי שיהיה לנו חיים חברתיים מתוקנים, אלא זה בראש ובראשונה כדי שנדבק בקדוש ברוך הוא כאנשים פרטיים וגם כאומה ומדינה. שבת שלום.